אני אוהב פוליגרויד and מנהלים ב"אופוזיציה אוהב" סדרה של נטפלקס איש לא יכול לשים את האצבע על הרגע המדויק שבו הכל התפרק כשהרגשות נעשו עזים מדי כשכלי הנשק נשלפו כשידו של הפחד הייתה על העליונה כשכוחותיו של המנהיג אזלו. כל החלטה שגויה. כל צעד שגוי. תזכרו את כולם, אם אתם רוצים. חשד אשמה שקרים. איש לא יכול לשים את האצבע. על הרגע המדויק שבו הכל התפרק. זה כשלושים שנים שאני מסקר סופות. נדיר שסופה היברידית. ברידית. שלישיית הרס. קוראים לה הסופה המושלמת. נחשול ימי מתקרב. שעה שהוריקן היא עוזב את העיר ופונה צפונה. אנו מקבלים דיווחים על פיצוץ בקניון הסנטר. בכל רחבי העיר יש הרס מוחלט. כל רחוב, כל מקום שרואים. ממש כאן, בטיימס סקוור. חלק גדול מהאי יושב בחשיכה. שעה שהרחק באופק. מנצנץ לא שער קו הרקיע כפי שעשה תמיד. לאן לעזאזל נראה לך שאתה הולך? עלו עלינו. שלושה ימים, תפר לק מסוכן פה. ניקח את אגרות החוב אל הסוחר. איפה האגרות? במשאית, סמת היית אמורה להיות. תפקידי היה להכניס אותן למעלית. עשיתי את זה. טוב. עליתי. אין מקרות ואין משאית. איפה אבא? לא היית איתה. איפה בוב? לא היית איתו. כן, הופרדנו. חשבתי שהוא יהיה פה. אין פה אף אחד. ניקח את הדרכונים ונעוף מפה. לא עשיתי הכל רק כדי לצאת בידיים ריקות. אף אחד לא הולך לשום מקום בלי האגרות. אז מישהו דפק אותנו? אחי כולם כאלה אמינים. מה עם הבולשת, לאו? בטח שמעו את האזעקות. לא. שמעתי אותם בקשר. הבולשת הגיעה לפני האזעקות. משמע שמישהו גילה להם. משמע שיש לנו מלשין. ליאו. תיכנס לפה. אחי, תירדה. מי זה היה? מה, דמריון? מה זה דמריון, לעזאזל? זה בסדר. הוא הונגרי. הוא נתן לי את ההגס הזה. חבר שלך הסיע אותך הנה. ברור שלא. סטן, האם אתה? וטא לנקודת המפגש בעובר? כלומר, בליפט. כי עליית המחירים מטורפת עכשיו. אני לא יודע איך לגנוב מכונית. טוב. אני לא אתה. יש לי חשבון מזויף. אני משתמש בו להסעות. למה לא נסעת במשאית? היא לא הייתה שם, אבל אומר לך מי כן היה. תראו מי החליטה לצוץ. איפה בעלך? לא יודעת. מה עם ארג'ה? איפה ארג'ה, ג'ודי? האיגרות לא אצל לאו. לא יכול להיות. כל זה היה לשווא. כל הבלגן המזוין והענקי הזה היה לשווא. מישהו לקח את האגרות. ברור שמישהו לקח. הוא במחצית הדרך לפיג'י. לא נכון. בטח מישהו יושב במטוס עכשיו. עמימוסה ביד אחת. ועושה אצבע משולשת עם השנייה. בוב לא לקח את האגרות. הוא ינסה להרוג אותנו ולא ייקח את האיגרות. מנין לך, ג'ודי. רוג'ר. הגעתי הכי מהר שיכולתי. ראיתי אותם בשידור. לא ייתכן שהם יתרחקו. אני רק רוצה לדעת מי הם. ואיך לעזאזל הם נכנסו לכספת שלי. בבקשה תבדקי את כל סרטוני הווידאו. כל רישומי האזעקה. תבצעי ניתוח מערכות מלא. בסדר. וצפת מזק. קרלוס, מה לעזאזל קרה? אני. תפסתי אחד מהם. זיהית אותו. סיממו אותם. נראה לך. שש השעות האחרונות של הסרטונים נמחקו. תשיגי צוות צלילה. אני רוצה לראות שם בפנים. תיקי האגרות עמידים למים. האגרות אמורות להיות בסדר. יודעת מה עוד היה אמור להיות עמיד למים? כל חדר הכספות המזוין. יש לנו אורחים. מה הבולשת עושה פה? אני לא יודעת. סלקי אותם. הם עשויים להועיל. לסטפן טילה יש אזנאים בכל מקום, הענה כולל בבולשת. אני לא רוצה שהוא ישמע על זה. לפני שעדע שהאיגרות בטוחות. לכי. ארד לבד. יש לנו עילה סבירה. הסוכנת אבסי מהבולשת. אנחנו מחפשים את רוג'ר סלס. אני חוששת שמר סלס עסוק כרגע. אני האנקים, ראש מחלקת אבטחה דיגיטלית. אנחנו סבורים ששדו את הכספת שלכם. חמד דרמטי. אבל אילו שדו אותנו, הייתי הראשונה שתדע. יש לנו מודיעים בתוך הצוות. הבנתי. טוב, למרבה המזל, הכל תקין פה בסלס. ועם זאת, כולכם פה ב-4.200 בבוקר. וסיומה של סופת הוריקן. אילו ניסו לפרוץ לחדר הכספות. לא היה. הסתרת מידע מהווה שיבוש הליכי חקירה. אלא אם תבואו עם צו, אני. סוכנים רוג'ר סלס. תודה רבה שאתם בודקים מה שלומנו. למרבה המזל, זו אזעקת שווא. נזקי מים קלים. אנחנו רוצים לרדת. לבדוק. לא, אשמח לאפשר זאת אם תודיעו מראש. לקוחותיי הם אנשים פרטיים ביותר. לא נוכל לתת לסתם אנשים להיכנס. אתם מבינים. אנחנו לא סתם אנשים. אנחנו הבולשת. בדרגים מסוימים, כולנו סתם אנשים. בזבזנו מספיק מזמנכם. אין להם כלום. הם סתם מגשים. סטפן טילה. נייד. אז אי אפשר להיכנס לאסלס. אבל אולי נוכל למצוא את מי ששדד אותם. מרסר במשאית של חברת חשמל. נתחבר למצלמות התנועה. נעקוב אחרי המשאית. ניסע אחריה לנקודת נקודת המפגש. מצטער, חבר, אבל אחרי הלילה. אני לא בוטח באף אחד מכם. ככל שאתה חושב שאתה מכיר מישהו טוב יותר. חך קלו לא יותר לשתות בך. שלושה ימים. טאפרלק. מה? בלי האיגרות. מסוכן פה. איזה חלק מזה אתם לא מבינים? את החלק שלא עוזבים בלי הכסף. תקבלו דרכונים כשיהיו לנו האיגרות. אם סלס ימצא אותנו. איך הוא ימצא? אין סרטון וטביעות אצבע. מה עם חדר הכספות? בשלב הזה הוא כמו פארק מים. מה אם שכחנו שם משהו שניתן לקשר אלינו? זה היה נקי. אין סיכוי שסלאס יעלה על עקבותינו. מה עם המגבר? ציוד גנרי מחנות למוצרי חשמל. לא ניתן לעלות על עקבותיו. סטן, איפה המשקפיים שלך? לא, אני. סביר להניח שאני. פאק. זאת ומרסר, כן. יוצאת מהשיער בית 3.223. חמש דקות אחר כך היא בפינת אסקס ודלנסי. אז, בית 3.251, היא בצפון העיר. פינת 58 והשדרה השנייה. היא עוברת ממקום למקום. היא פצועה. מבולבלת? אלה כניסות לגשרים. היא מנסה לרדת מהאי. -E. תמשיך לעקוב. היא תוביל אותנו אל הצוות. יש בדרך תכניי מעבדה שיבדקו DNA. סטפן טילה. נייד. סטפן, טוב לשמוע ממך. אני מבין שהייתה בעיה בחדר הכספות. לא עד כמה שידוע לי. אמרתי לה, כאן הענק קיים. ההוריקן לא השפיע עלינו. זה לא מה שגרמו לי להאמין. אני לא יודע איפה שמעת את זה. אני פוקח עין על הכסף שלי. אני מבטיח לך, סטפן. האגרות שלך בריאות ושלמות. טוב לשמוע. אקפוץ דבר ראשון על הבוקר. מי הוא רוג'ר סלאס? מי הוא? לפי הביוגרפיה, יליד ונצואלה. גר בשנות ה-30 שלו ביפן. והגיע לאמריקה רק בשנות ה-40 שלו. תראה את זה. הדרכון של סלאס מוונצואלה ו... והדרכון הנוכחי מרהב. כן, זה לא אותו האיש. וכלום לא תואם את המידע. שהוא נרשם איתו ברשות לניירות הערך. היי, כל הצוות. קשור איכשהו לרייבר נון, נכון. אסיר ברח מכלא בצפון המדינה. גבר הורשע בשרפה בגלן היילס. חברים ותיקים מעניינים. חל מה שבניתי. חל מה שאהבתי למענו. הם יהנו להרוס אותי. נמצא את האנשים שעשו את זה. הם מסתובבים בחוץ. אני אשיג את האגרות. ואני אוודא שאתה תקבל כל מה שמגיע לך. זה מי שביצע את בדיקת העיניים שלי. נכנס בית 12.235, עזב בית 13.218. מצלמות חיצוניות. שם. טוב, בסדר. משקפיים. אבל סלס לא יוכל לאתר אותי, נכון? אתה לא יודע למה הוא מסוגל. אז אולי הוא צודק. זה סיכון. אולי כדאי שנזוז. אולי כדאי שנזוז. טוב. שניכם משתפים פעולה. סליחה. חן, כן, אתה איתו, הוא עם אבה, היא עם הסוחר. סטן, אף פעם לא עובר לך בראש. שהוא עובד עליך. תחליף אב שמוביל אותך. בכל דרך מזוינת שהוא רוצה. אני לא מוביל אותו לשום מקום. אני לא יודע. יש לך סודות על ימין ועל שמאל. אתה באמת חושב שאעשה לך את זה? אחרי שמונה שנים. אבל מה הוא באמת סיפר לך, סטן? מה אתה באמת יודע? היא צודקת. הכי הרבה שקיבלתי היה כשבכית מתוך שינה בוושינגטון. לפחות אז ידעתי שאתה אנושי. לפחות אני לא מתעסק עם אישה נשואה. אתה לא יודע כלום על מה שאנחנו. אני יודע מה אני רואה. היה לנו מה שהיה לנו. כשזה יסתיים, הלך לי לדרכי. ואתם תלכו לדרככם. אני לא יודע למה חשבתי שזה יהיה שונה. אתה באמת חושב שאני דופק אותך? קחו את החלק שלי. תחלקו אותו. לחלק מה? לא אכפת לו מהכסף. מעולם לא דובר בכסף, נכון. אז במה מדובר, לאו? בשביל מה סיכנו את חיינו? סגור את אשתו של סטן, לומיס. חן אני הבלש מיגל פואנטס. אני מחפש את בעלך. לא, השחרור על תנאי הסתיים לפני שנים. הוא לא הסתבך, גברתי. מר לומיס עובד איתנו בתחום המידע. אנחנו חושבים שהוא אולי בסכנה הלילה. אני רוצה לעזור. אתה אומר שסתם מודיע. הוא מעולם לא דיבר על זה. משמע שהוא מודיע טוב. לא הצלחנו ליצור איתו קשר. קיוויתי שהוא פה. הוא לא. אין פה אף אחד. הלו. ברברה. זה כלום. ברברה, תחזרי לישון. את מדברת על שטן שלי. אף אחד. האדון הזה אומר שהוא מחפש את סטן. אני הבלש פואנטס. את בטח אמא של סטן. הוא סיפר לי עלייך. הוא ילד טוב. אבא שלו ינוח על משכבו בשלום. אנחנו מנסים למצוא אותו. אנחנו מודאגים. אמרתי לבלש פואנטס. שאנחנו לא יודעות איפה סתם. יש לך הדבר ההוא בטלפון. תמצא לי טלפון, או משהו. כמובן. אלך להביא אותו. סטן יצטער כל כך שפספס אותך. חן. כן, אני לא מוצאת אותו. בטח בגלל הסופה. בטח אין קליטה. כן, נורא לחשוב שהוא לבד בחוץ. בייחוד עם האנשים שהוא מתעסק איתם. הם בלתי צפויים. יש כזה גם בטלפון שלי. הוא בטח משחק פוקר עם החברים שלו. בסדר, תודה, קרלוס. אז קרלוס עקב אחריו למוסך ברד הוק. הוא מכנס את אנשיו. מה הוא יעשה? קרלוס יעשה מה שקרלוס עושה. זאת האפשרות הכי טובה. כבר עברנו את שלב האפשרויות. יש לי מספיק על סלס כדי לפנות לשופט. מרסר הגיעה לברוקלין. אם נזוז עכשיו, נמצא את הצוות. בשני מקומות בו זמנית. נצטרך עזרה. ורגע שהעט כשר. כל מה שעשינו, כל מה שלא היה רשמי. תגלה. הייתי קבורה יותר מדי זמן בדבר הזה. אני. איבדתי הרבה מכדי שאעצור עכשיו. אתה עדיין בדרך למעלה. יש לך קריירה. מה שקרה לי יקרה לי. אבל אתה לא צריך ליפול יחד איתי. תתקשרי. תשלחי יחידה. נתווכח על זה כמה שתרצו. ורגע שרוג'ר ישסה בנו את קרלוס, זה הסוף. אלא אם הוא האיש שבפנים. אתה לא חושב בצלילות. אני צלול לגמרי. יש לך איש בפנים. אבה. היא מכירה את הסוחר. זה כל מה שצריך. לולא עצרתי אותך, היית נוטש אותנו. ו-נפצעת. את בסדר. אתה נראה זוועה. בואי, על הכתף שלי. חן. כן. את בסדר. חן, כן, תפסתי אותה. אני בסדר. מה המצב? את יודעת. הוא רק שרט אותי. אני בסדר. זהירות. טוב, תישארי שם. אני בסדר. אזדקף. מי ירה בך? מאבטחים של הסרס. הגיעו עוד ועוד. המשאית זוהתה. עלו עלינו. נעמיס את זה למכוניות ונסתלק. אני חייב להודות. חשבתי שאת כבר במחצית הדרך למקסיקו. אני ארגנטינאית. נכון. בקר מעולה. אז למה לקחת את המשאית? האגרות היו בפנים וכולם נעלמו. המשאית הייתה שם. האגרות היו שם, אבל איש מכם לא היה. ארג'ה. בוב. הוא איננו, ג'ודי. מה זאת אומרת, איננו? ראיתי אותו בכביש. בוג מת. אני מצטערת. איך הוא מת? אין לי מושג. פשוט ראיתי אותו שם. הוא דימם או שהוא? הוא היה מת. מתה מת. לא, כוונתי. האם נורא? סתום אל הפה, שטן. לא. לא. פאק. ידעתי שתדפקי אותנו. למה לי להגיע לפועים זיופים? כדי להעמיד פני תמימה. הם משתפים פעולה. לקחת את ההיגרות למעלית. והן היו אצלך בשעתיים האחרונות. אז אל תתחילי. איפה היית כשהבולשת נכנסה? אז אני בוגדת או חפרפרת של הבולשת. מי אומר שאי אפשר גם וגם? מה עם ארג'ה? הוא היחיד שלא פה. אולי האגרות אצלו? זה לא ארג'ה. תקשיבו. אקח את האגרות. האמיתיות שלי ואת הדרכון המזויף שלי. ואתרחק מכולכם. זה רכוש משותף. אל תעזי לכוון את זה אליה. מספיק. כולכם. תגידי לנו איפה שמת אותן. האגרות המחורבנות לא אצלה. מנין לך. באמת, מנין לך. אולי סאלאס החליף אותן. מישהו גילה לו. אף אחד לא גילה כלום. תתפסו מחסה. תברכו. רוצו. תזרקו את הנשק. שיט. תזרקו את הנשק או שהוא ימות. תזרקו. עכשיו. תבעטו בהם רחוק מכם. מה אחרי הזה? לעזאזל? איפה שאר אגרות החוב? הן לא בידינו. היי. אגרות. הראייה הראשונה תעבור לא דרך הקרסולאים. השנייה דרך הברכיים. ואת קדם משם כלפי מה. עד שתגידו לי איפה שאר האגרות. ואני מקווה שזה ייקח הרבה זמן. אגלה לך הכל. אל תפגע בו. ג'ודית. שתקי. במחסן בבנסון הרסט. שמתי את המפתח במשרד. אראה לך איפה. אל תפגע בו. לחי, עכשיו. פאק. שייט. אלוהים. סתמי מטומטמת. כלבה מטומטמת. את כזאת תפוקה. סתמי. כלבה מזוינת. בת זונה. יש כספת מאחורי המיטה, טוב. בואו נסתלק מפה. קדימה. אשאר עד שימפזו את המים מהחדר. לא. נראה לי שזה מטופל. הסופה חלפה. יש לך טרמפ? חן. אחותי גרה קרוב. בוקר טוב, גלן. מפתיע לראות אותך כאן. העיר אף פעם לא עוצרת. פדקס. שרדנו כדי להילחם יום נוסף. בהחלט. איך הלך? פשוט תנהגי. קרלוס. תפסתי אותם. נו. תוצאות איפה אתה? סוכנים מר סלס. נחמד לראות אתכם שוב. דיברנו על צו. הוא מאפשר לנו לערוך חיפוש בקהל הרכוש. ששייך לך או להסלאס. כולל כל הכספות הפרטיות. אכן כן. טוב, אשמח מאוד להראות לכם כל אחת ואחת. אז כפי שאמרתי, כמה נזקי מים קלים? אין סיבה לדאגה. אלא אם לבולשת יש שרברב בצוות. הכספות ריקות. כן. העברנו את נכסי הלקוחות לאתר מאובטח. כדי להגן עליהם ממזג האוויר. מה עם זאת? זאת הכספת הפרטית שלי. אני מבטיח, איש מלבדי לא נכנס אליה. נפתח אותה. רק כדי להיות בטוחים. בסדר. אתה מוכן לומר לי למה זה בכספת האישית שלך? אני רוצה להתקשר לעורך דיני. דהי עיקורי ועוד. תרגום כתוביות רותי זהרן